שר בממשלה ההודית היה נוהג לבוא אליי. הוא סבל מנדודי שינה ואמר לי, תן לי רק איזו טכניקה כדי שאוכל לישון. אמרתי לו, פוליטיקאי לא יכול לישון, בלתי אפשרי. פוליטיקאי אינו עשוי לשינה. אין מצפים ממנו שישן, וזה טוב, כי איני מתכוון לתת לך שום טכניקה. לך למערישי מאש יוגי, הוא ייתן לך טכניקה מבלי לשאול למה, והוא הלך אליו. או למה. אחרי 3 חודשים חזר ואמר, הצעת משהו וזה עבד, עכשיו טוב לי, עכשיו אני יכול לישון. אז אמרתי לו, כשתרגיש שיש לך צורך, כשתרגיש שיש שינה אינה מספקת, שנחוצה לך התעוררות, אז בוא אליי. שאתה יכול לישון. מה יצא מזה? נשארת אותו איש. בבוקר תהיה שוב באותו טריפ של אמביציה. אתה יכול לחשוב שמשהו טוב קרה, אבל רק דבר קרה. לא תהיה מודע לגורמים, הם יידחקו עמוק לתוך תת הכרתך על ידי התרגול והמנטרה, ואפשרות הטרנספורמציה תידחה. אינני יכול לתת לכם שינה טובה יותר. הייתי רוצה לתת לכם התעוררות יותר טובה, מודעות טובה יותר. בעצם, מה הסיפור הזה מצביע? התודעה יש לה בעיה. היא רוצה לפתור את הבעיה. היא לא רוצה להתעורר מהחלום. שהשאיפה שלה זה שקט. נכון, רק היא מתועתעת כל כך שהיא מדמיינת שמה שהיא חולמת זה האמת. ולכן יש לה גם נכאורה בעיה אמיתית. ואז היא מנסה לפתור את הבעיה שהיא נראית אמיתית. רק לא משנה מה עושים בתוך החלום, אז אתם נשארים בעצם, או התודעה נשארת בתוך החלום. מכיוון שהחלום משתנה, הוא יכול להיות פעם חלום טוב, פעם חלום רע. פעם חלום נפלא, פעם חלום של סיוט. חלום לא יציב. הוא כל הזמן משתנה, כשהוא מופיע לפחות הוא בשינוי. ורק כשמתעוררים לחלום, לראייה, להבנה שהחלום הוא בכלל לא אמיתי, אז נגמר טוב ורע. ואז התודעה יכולה להפסיק להיצמד לעצמה, כאילו זה האמת, ויכולה לנוח בתוך עצמי שזה הדבר היחידי שממשי ואמיתי. גם אם מתעוררת בתוככם עבודה והמניע להשתחרר מסבל, תדעו שהמניע הוא מעוות. במקום, בלי מניע, לפגוש את החלום ולראות שהוא לא אמיתי. כי כשהחלום נראה נעים, נפלא, טוב, לא יהיה התבוננות בכלל לראות שהוא לא אמיתי.
וזה מנגנון שמשחק בתודעה עד שרואים אותו מספיק. לפעמים איזו מחשבה גורמת סבל כי נראית אמיתית, עכשיו אני מלא מוטיבציה לחקור בשביל לא להרגיש את התחושה הלא נעימה, ואני לא רוצה להיפטר מהמחשבה שאני מאמין שהיא לא רצויה. ואז מחשבות אחרות, תעזוב אותי, אל תדבר איתי, כן, זה חלום נעים עכשיו. אז אין שם בשלות של ראייה ותובנה שזה חלום, זה לא אמיתי. כזה או כזה, טוב, רע, זה לא משנה, זה לא אמיתי, זה לא הדבר עצמו, זה לא מי שאני בכלל. אבל גם כשהתודעה נחה בתוך, נאמר, נגיד, והתודעה תנוח בתוך השקט שלי, שקט עצמו, אוקיי? אני אמשיך לחלום. אז מה קורה אז? כאילו, רגע, אוקיי, יש... רגע. כשהתודעה נחה בתוך השקט, כן. באותו רגע החלום נפסק. אוקיי. נכון? נכון. ומי את? אני השקט. יופי, עכשיו היא מופיעה ו... והחלום מתחיל. מי את? אז זהו, שאני לא מבינה. אני השקט, אז מה קורה עם רגע. החלום? מי את? אני השקט. אוקיי. והחלום הוא אמיתי? הוא לא אמיתי. ומה ממשי? השקט הוא ממשי. אז מה זה משנה? מה החלום? כי הוא קיים. הוא רק... מה קיים בו? אני חולמת אותו בכל זאת. אז יש פתאום אני שהוא כבר לא... אז מי את? זאת שחולמת או השקט? זה נקודה... זה נואנס להתחיל להבין אותו, לחוות אותו. מי חולם? את? או השקט? מי, או סליחה, מי את? זאת שחולם, חולמת, או השקט? כן, אם אתה שואל אותי, ברור לי ש... זה השקט. אז... לא בחיי, בוא נגיד בחיי היום יום אני לא... אני לא חוקה הרבה פעמים מהשקט. אבל... אין, רק אין חיי יום-יום. יש רק את עכשיו. חיי יום-יום זה ההרגל של התודעה לחלום, ולהאמין שמה שהיא חולמת זה אמיתי. אין, בואו נעשה סדר. אין יום-יום לאף אחד. רק מדמיין, הוא הולך לזיכרון. אין, לא קיים. כי איפה היום-יום שלך עכשיו? רק עכשיו. רק את מדמיינת, נכון? יש נכון. את עכשיו, מה שקורה, ויש את היום-יום. שגם את העכשיו הזה, יש להטיל ספק בו. כן. רק נעזוב כרגע אוקיי. אותו. לכן, נסתכל בעוד איזה קטע, זה סיפור שחביב, ישנה אגדה מעניינת, המבהירה הזאת, אנא אזן לה. ילד רך ביקש מאומנתו לספר לו סיפור. האומנת סיפרה לו את הסיפור הבא, והילד האזין בתשומת לב רבה. פעם אחת, בעיר שלא הייתה קיימת, היו שלוש נסיכות אמיצות ושמחות. מתוכן, שתיים לא נולדו והשלישית עוד לא הייתה לעובר. לרוע מזלן, כל קרוביהן מתו. הנסיכות עזבו את עיר מולדתן כדי ללכת אל מקום אחר. כיוון שלא יכלו לשאת את חום השמש, הן התעלפו מיד. כפות רגליהן נכוו מן החול הלוהט, חודי דשא דקרו אותן. הן הגיעו אל שלושה עצים מצלים. מתוכם שניים לא היו קיימים, והשלישי עדיין לא נשתל. לאחר שנחו שם במשך זמן מה,
ואכלו מפירות העצים, התקדמו הלאה. הן הגיעו לגדותיהם של שלושה נהרות, מתוכם שניים היו יבשים ובשלישי לא היו מים. הנסיכות נהנו מרחצה מרעננת בתוכם וירבו בהן את צמאונן. לאחר מכן הגיעו לעיר גדולה אשר אמורה הייתה להיבנות. בהיכנסן אליה הן מצאו שלושה ארמונות מדהימים ביופיים. מתוכם שניים כלל לא נבנו ולשלישי לא היו קירות. הן נכנסו לארמונות ומצאו שלוש צלחות זהב. שתיים מתוכן נשברו לחצאים והשלישית הייתה שחוקה. הן אחזו בשחוקה, הן בישלו 99 פחות 100 גרמים של אורז. אחר כך הזמינו שלושה קדושים אשר לשניים מהם לא היה גוף ולשלישי לא היה פה. כאורחיהם, לאחר שאכלו הקדושים הללו לסוראה, התחלקו שלוש הנסיכות במה שנותר. הן היו מרוצות מאוד, כך הן חיו בעיר הזו במשך זמן רב בשלווה ובאושר. בני, זוהי אגדה יפה במיוחד. אנא זכור אותה לעד ותגדל להיות אדם מלומד. או רמה, כאשר הילד הרך שמע זאת, הוא היה נפעם. אז עד כאן בעצם הסיפור, נכון? תכף נפתח ונסתכל עליו. ואז הוא ממשיך. מה שידוע כבריאת העולם איננו ממשי יותר מן הסיפור על אז. העולם הזה אינו אלא תעתוע שב טהור. אין הוא יותר מאשר רעיון. במודעות האינסופית עלה רעיון הבריאה, וזה מה שהוא. או רמה, העולם הזה אינו יותר מאשר מושג. כל האובייקטים של התודעה בעולם הזה הם רק מושג. תחת השגיאה של יצירת מושגים ויהיה חופשי מהם. היה מושרש באמת, זכה בשלווה. זה בדיוק מה שקורה. הסיפור מתחיל פעם אחת בעיר שלא הייתה קיימת. היו שלוש נסיכות אמיצות ושמחות. מה זה אומר? לא היה חלל. בלי חלל פתאום נוצרו אובייקטים. איפה הם יהיו? רק הדמיון, כשהמחשבה מופיעה, זמן וחלל מתחילים. זה אומר, לא היה חלל, ואז היו פתאום אובייקטים. פעם אחת בעיר שלא הייתה קיימת, היו שלוש נסיכות אמיצות ושמחות. איך זה יכול להיות? בשום מקרה זה לא יכול להתקיים. זה כמו להגיד, פעם אחת שלא היה חלל, נוצרו הרבה כוכבים. איפה הכוכבים יהיו? הכוכבים לא יכולים להתקיים אם אין חלל, נכון? ואז מתוכן שתיים לא נולדו והשלישית עוד לא הייתה עובר. לרוע מזלן כל קרוביהן מתו. מה זה מתאר פה? נוצרת אשליה, היא לא אמיתית, יש שכחה, והדבר שהוא בלתי אפשרי נראה אפשרי והוא מתפתח לדבר הבא. זה אומר, אין עתיד, אין חיים חוץ מעכשיו, ואז המחשבה מופיעה, מדמיינת את העתיד, למרות שהוא נראה לא קיים, עכשיו היא ממשיכה לחשוב עליו ולפתח אותו כאילו הוא אמיתי. ואחרי זה גם רואים שזה לא אמיתי,
ואז נזכרים ומתחילים להתעסק במה שהיה, שגם לא קיים. זה שלוש הנסיכות. ההרגל של התודעה לחלום, חלום שהוא לא אמיתי, ואז היא רגילה להאמין שמשהו שהוא לא אמיתי, להאמין שהוא אמיתי. ואז הוא גם מתפתח. להאמין שהוא קיים. וברגע שהוא מתפתח גם היא... מה היא מאמינה? אם הוא אמיתי זה אומר שהוא קיים. כמו שהיא אמרה מקודם, רק זה קיים. רק זה קיים רק בדמיון. אבל זה לא קיים. משהו שהוא לא אמיתי, לא קיים. גם את זה לוקח לתודעה רגע להבין. ואז תיקחו פטה מורגנה. כן? פטה מורגנה, זה נראה שיש המים. קיימים המים? אז יש מים או אין מים? אין מים. המים לא מתקיימים שם. אז זה מחשבה. אז זה אומר, מה שנראה, או מה שמופיע, הוא מופיע כתעתוע, רק הוא לא קיים באמת. המחשבה מופיעה, רק אין לה שום ממשות והיא לא באמת קיימת. מה זה אומר? מה שהיא חושבת על, לא באמת מתקיים. גם בהווה. כן. כי היא תמיד חושבת או על רגע אחרי, על מה שהיה, או על רגע הבא, שעדיין לא קרה. זה אומר, התוכן שלה, לא באמת, לא, מה שהיא חושבת לא קורה. זה אומר, לא מתקיים. זה אומר, לא קיים. אין מים. היא רק חולמת את זה. אין מים זה, אוקיי, זה פטה מורגנה אמרנו, אתה רואה משהו שנדמה לך, אבל לא הכל פטה מורגנה, נכון? עובדה שיש פטה מורגנה ויש מה שלא פטה מורגנה. שפטה מורגנה עשתה את הפטה מורגנה. העניין הוא שכל מחשבה היא כמו פטה מורגנה. כל מחשבה. ככל שהתודעה תוכל לראות שכל מחשבה היא פטה מורגנה, היא בעצם מתחילה לנוח בתוך עצמך. כי היא מפסיקה לרוץ לחפש את האמת איפה שאין אמת. היא לא מזהה את עצמה, היא רק מבינה על משהו שהוא כבר לא. אני אתן דוגמה. חולם בלילה, החלום נראה אמיתי. אני מתעורר מהחלום ואני מבין, כן? אני כבר התעוררתי לחלום חדש. אני מבין שמה שחלמתי הוא היה לא אמיתי. ההבנה קורית איפה? בחלום, נכון? זה לא חוויה של מי שאני. אותו דבר קורה עם התודעה. כן? כשהיא חוקרת את עצמה או שואלת שאלות, היא מבינה על משהו שנגמר, שהוא באמת היה לא אמיתי, רק חלום. כן? זה בדיוק אותו דבר, כי הרי השאלה היא תמיד אחרי המחשבה שכבר איננה, נכון? כי אם מופיעה המחשבה... אני לא אמור להתנהג ככה, או לא אמורות להיות לי מחשבות כאלה. כשאני אשאל האם זאת האמת, השאלה האם זאת האמת כבר היא אחרי המחשבה הקודמת. נכון? זה מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה. הם לא בו זמנית. כמו
תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה, נער מהר סרט. ואיפה בין לבין המחשבה פגה ונבלעת ב... הרי תמיד, תמיד מגיעות מחשבות. תמיד התודעה יכולה לפרק את המחשבה הקודמת ולהראות שהיא, שהיא בעצמה פאת המורגן. אז איפה, איפה נוצר, איפה נוצרת הדממה שבה יש נחפות רק לשקט? ככל שהיא בוחנת, היא, א', הרצף מתחיל להיקטע, והראייה מאפשרת לתודעה לנוח או לאור, שזה אתה השקט, לזהור. ואז זה בעצם האור יום עולה והחושך נעלם. ואז בהכרח אין חשיבה? באותו רגע יכול להיות גם מצב שזה רק אתה חווה את עצמך כשקט מוחלט ללא שום מחשבה. ואז מחשבה יכולה להופיע, להופיע רק מהמקום הזה של שקט מוחלט, אתה רק חווה את המוחלט ולמחשבה אין שום נוכחות. כמו לירח. ירח מלא, יש לו נוכחות ב... בעצם בלילה כשיש חושך. נכון? כשהשמש זורחת, מה קורה לאור של הירח? נעלם. ואז איזה נוכחות יש לירח? אין לו. אותו דבר.